אספלט חדש שחור. כשאני רצה יחפה, אני חיה. מהקרקע מגיע חום, קור, מגע. כשכואב לי, אני חיה. למתים לא כואב כלום. 7 באוקטובר, מסך הטלפון שחור, כאילו שפכו בו אספלט חדש. לא יודעת לאן הוא מוביל. אספלט חדש שחור. הודעה בוואטסאפ. חגית נהדרת. תמונתה מחייכת ומסרון אחרון ממנה. יורים עליי מחבלים, בוא עכשיו, אני ליד בארי. האדמה נפערת. אבל את חגית אני מכירה מגיל 15 והיא תצא מזה כמו תמיד. אני צועקת למסך, תני גז, תצאי משם. המחבלים יורים וחגית בורחת. ריצה על אספלט חדש שחור שמתלהט בקלות. אני רצה יחפה, אבל הסוליה שלי עבה. צעדים גדולים ומהירים. כמו רגלי הג'ירפה של חגית. כל צעד הסוליה מתקררת במחשבה שחגית מצליחה להתחבא מהם. אני מצליחה להירדם. השמש זורחת על אספלט חדש שחור. רגליים מתחממות. חדשות איומות. פנים של משפחות. ילדים. נשים. גברים. חיילים. וחיילות. חגית לא שם. מה אם היא ביניהם? לא, אין מצב. הקרסול שלה, היא לא יכולה לרוץ. אני רצה במקומה. הכדורים שורקים ליד אוזני, אני יחפה. לעולם לא ישיגו אותנו חגית, כי אנחנו בנות מדבר. זוכרת? מחוברות לטבע בחיבור על טבעי. על אספלט חדש שחור, רגליי כבר מלאות כוויות. 5 ימים. ואולי היא חטופה? חגית נגררת לאוטו של המחבלים. אני רצה בספרינט אחריהם וצורחת. תנשמי, יש לך כוחות, ילדים, משפחה, חברים, וכוחות צה"ל יצילו. נגמרת לי הנשימה. באובססיה אני מחפשת תשובות בכל מקום. וכלום. עוצרת, יורדת מהאספלט החדש השחור, מחזירה נשימה. רעיון. פותחת את חגית וכותבת לה. חגית אהובה, איפה את? תשובה של וי קטן תגלה איפה היא. עברו כבר 7 ימים, אבל יש לי כיוון. אני ממשיכה לרוץ. שוב, על אספלט חדש שחור. בהודעה אין עוד וי אפור. אני רצה במקום. אני רצה כשאני ערה. אני רצה כשאני ישנה. עייפתי וראייתי מטושטשת. עברו 11 ימים. היום יום הולדת לחגית. ואני מאחלת לה שנחטפה. נגאלת מעצמי. רגליי נעות בקהות חושים. חגית בחיים, היא תחזור אלינו. היא מחזקת את כל מי שסביבה. היא מלכה. היא מלכה. היא מלכה. ואז, בולען נפער באמצע האספלט חדש שחור. 20 באוקטובר, הודעה על מסך הטלפון. אהובות ואהובים, בצער וכאב רבים, אני נאלץ לבשר לכם בשורה קשה מנשוא. אתמול ב-11:30 בלילה בישרו נציגים רשמיים על זיהוי ודאי של גופתה של חגית. כלום. אין כלום. אין סיפור, אין ריצה, אין אספלט. אין. חגית. יש רק כאב של אספלט חדש שחור. מצטופפים עליו בשמש. בלי צל לעמוד תחתיו בבית הקברות. אני לא רוצה יותר לרוץ את סיפור ההיעדרות של חגית. אני רוצה לשבת איתה לקפה. לקשקש על הזיכרונות. לרחל על הילדים. לעשות שטויות. ולהכין פיצה.
אני רוצה ללכת עם חגית, יד ביד, בטבע של הזיכרונות.